סידור חדר ויש עכשיו 2 דקות ו20 שניות, שזה אומר שיהיה לנו אפילו עוד יותר זמן. אוקיי, אז ככה זה נראה, 3, 2, 1. אוקיי, מסודר. אוקיי, זה קצת נראה רע, אז 3, 2, 1. מושלם. קצת פחות מושלם. אין מה לראות. מושלם. אוקיי, מיטה. אוקיי. אז המיטה מסודרת ותקתקתי את הרצפה. תודה שצפיתם, ביוש. בעצם נעשה גם שכאילו מערכת ביחד ושאני מתלבשת ביחד טוב. אוקיי, תלמידים, פרק י"א והמצע שחר, כאילו מצאתי, והמצע שחר את הפילטר שבו לא רואים את פניה. מושלם. אוקיי, עכשיו זה מה שאני הולכת ללבוש. שנייה, אני אהפוך את זה ואחזור אליכם. מושלם. אוקיי, רגע. אוקיי, מושלם. 3, 4 מושלם. כאילו כמעט מושלם. מערכת וגומרים עם כל הדברים האלה. עד שסידרתי את המטפק. אוקיי, מה שיהיה היום זה עברית, הבנת הנקרא, כתיבה, מדעים, מתמטיקה, מספרים טבעיים, גיאומטריה, אל תשאלו, לא משנה. אז אמרנו שעברית, אבל אני פשוט מביאה את הספר של עברית וזהו. יודעים מה? אני אעשה לכם משהו קל יותר. עברית, מחברות עברית. ואמרתי כזה מחברות ושכחתי לעשות רווח עברית. אז מחברות, מחברת עברית. ספר מדעים, אוקיי. עכשיו מחברת מדעים. מעולה. מתמטיקה, מתמטיקה. אוקיי. אני תמיד אוהבת לעשות כמו קריאת שמות. אני אחזור אליכם שהכל באמת פה. אוקיי, זה לפה. וזה פה. אוקיי, מושלם. זה לסגור. אוקיי, סיימנו. כן, איך שכחתי את זה? לפה. ונסגור. נשים פה יום נעים.